אז אותו המשחק הזה יצא לדרך, בואו נעבור בזריזות להרכבים. תחילה, עם מכבי כישרונות חדרה, היום בחולצות הוורודות, אביגל מדיסון, היא השוערת בין הקורות, שחקניות השדה, אופרי סאקר, סאמר סופר, שני דוד הקפטנית, הובר ברייס, ליה הריסון, אסיה דרקסן, ג'יילין קרים, ריילי ווסט, הודעה ביטון ואוריטל. בעבר השני, רמת השרון היום בחולצות הלבנות, עם קימיקה, השוערת הפנטסטית שמגיעה לנו מטרינידד וטובגו, שחקניות השדה נועה ביטון, אמילי רוחס, ערבה שחף, רוני לוי, קרין סנדל הקפטנית, מיטל שרבי, אמי קולט מסיפה, נועם אכתל, אליזבת פליסטר ויתונדה אדובויאג'ו. אלה השחקניות היום של רמת השרון, עם ישראל אברג'יל על הקווים, דדה בר קליפה הוא המאמן של מכבי כישרונות חדרה. אנחנו יוצאים לדרך, רון רובין הוא השופט הראשי, קמלה נסר וזאב פרנקל יהיו הכוונים, מריה גלקוב היא השופטת הרביעית. כאמור, רמת השרון בלבן תתקוף את השער בימין, חדרה בהכל ורוד, תנסה להכניע את קימיקה בין הקורות של רמת השרון. מה? וואה, אני לא יודע, ונגיד אבל התלבושות של חדרה 10 מ-10. הכובשות הבולטות בחדרה, הודעה ביטון עם 8 שערים, ג'יילין קרים עם 7, רמת השרון עם לא מעט כובשות העונה, רוני לוי עם 14 שערים בכל המסגרות, 12 בליגה ועוד 2 בגביה, אמי קולט מסיפה, חלוצה שמגיעה לנו מזימבבו עם 8 שערים, ואמילי רוחס, תשרית מקוסטה ריקה עם 5 שערים, יש כלים התקפים לרמת השרון. שווה מפרישה, נכון? כדור החוץ, לזכותה של מכבי כישרונות חדרה. רגע, בוא נראה את הניסיון הזה עכשיו עבור חדרה, זה יכול להיות הראשון. הכדור הזה רחוק מהשער, הסתכלות טובה למכבי כישרונות חדרה. בוא נראה את סנדל, נראה את הכדור שמאלה. אתה אומר לי 2.
ג'לין קרי. ריילי ווסטי מיבוד הכדור. נראית רוחס, יש עבירה. מלי רוחס. כדי חופשי, כדור רמת השרון. כדור טוב! בוא נגיד ככה, אם יש פנדלים, אני הולך עם קימיקה. קימיקה, בטח, מה זה? את הגדית ביטון מגיע לקרים על הצד שלי, צד שלי, צד שלי ועל המהג, מהג, מהג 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 קדימה מהג קדימה אני לא יודע איך המשחק הזה הסתיים, באמת רק בתחילתו, אבל ההרגשה היא שבתום 7 דקות הקצב יותר גבוה, לא יודע, שתי הקבוצות יותר, יותר רעננות, יותר מניעות לכדור. המשחק הזה קצת העיר אותי אפילו. כן, מה? את... נזכיר שנכון לעכשיו בליגה רמת השרון מתחת לקו האדום. גם, בוא נגיד ככה, זה קצת דומה לגבי שני החצי גמר, כי אנחנו פוגשים קבוצה אחת שמתמודדת על החיים שלה בליגה, מול קבוצה אחת שסיימה את הסיפור, וראינו את אסה תל אביב שנלחמת על חייו ופתח תקווה שסיימה את העונה, אז אסה תל אביב לקחה את הכרטיס לגמר, בוא נראה אם גם רמת השרון תצליח לעשות את זה. ואת יודעת מה יקרה? אנחנו נראה בגמר, רמת השרון עשה תל אביב, אחת מהן תזכה בגמר, והשנייה תרד ליגה. מצב כזה את נכנסת במקומה! הלאה!
קרן! לא קרן! לא קרן! נהדר, יצאנו, שלנו קרן! אלי ווסט שומרת על הכדור, לא. זה כדור חוץ של רמת השרון. עכשיו של ריילי ווסט. צריך להשיג את כדור הקרן. הלאה, רבה! רוני! קימיקה. כדור. עכשיו הראה יהיה כדור חופשי עבור רמת השרון. כנראה שההגנה אני חושב שאם את שואלת כל מאמן מה אתה מעדיף, הגנה טובה, תקפה טובה, הגנה טובה זה מבטח אותך, אז אתה לא תרוץ לאליפות ולא תהיה קבוצה מבריקה, אבל תמיד אתה תהיה בסדר, אמצע טבלה וזה. הגנות גרועות, מלחמות על החיים בסופו של דבר. אבל ראית מה הרבה שחף עשתה עכשיו, במקום לפתוח לה, היא באה ליתונדה והביאה איתה עוד שחקן, אתה מבינה? סיפחה את יתונדה. סאונד של אדובו יאג'ו. הנה רבה שחף מהאוויר, מצליחה להשיג את כדור הקרן. רוחס, קרן טובה.
השרון, חבל, חבל, כל הצד השני. יש אווירה, אמנם הקהל קצת פחת מלעומת מה שראינו בצהריים. עוד כדור הולך שמאלה, לריילי ווסט. קרן עבור מכבי כישרונות חדרה. נהג בא לתוך הרחבה, לא מספיק טובה. בוא קרן, ארוך, מצוין. עכשיו את ביטון, לא מצליחה להשלים את הסיבוב. הרבה מהשחקנים של חדרה בשטח המגרש של רמת השרון. סיפר! סיפר!
מספר 6 בברות סאמר סופר, אבל גם היא מאבדת את הכדור. ג'יילין קארן, ריילי ווסט. גם פה אנחנו רואים יותר מדי אי דיוקים במסירות. דרך הקפטנית של רמת השרון לרוחס. הנה שרבי, לא מצליחה להחזיר את הכדור לרוחס. לעשות העקיפה, הנה הניסיון, וואו, זה היה צריך להיות 1-0 של רמת השרון. אופי של פעולה הייתה שם גם של שרבי, רוני לוי הייתה, אבל רוני לוי הייתה צריכה לבעוט חזק יותר, טוב יותר. ניסיון של שני דוד, הקפטנית, לא מדייקת במסירה. מזל שהמסירה לא הייתה לכיוון המסגרת. ...
רוחס, עוד הקבעה טובה. אולי עכשיו, עם ג'יילין קרים, יש לה את המהירות לשחקנית הנהדרת הזאת, תכנסת עם הכדור לתוך הרחבה, ג'יילין קרים הולכת על ביתה! וואו, ההצלה הייתה לא מספיק טובה של קימיקה, במזל! כן, כן. הנה כאן, הניסיון הזה, עוד הייתה צריכה להגיע לכדור. סנדל. הולך לעברה של קרים, הנה ביטון. סאמר סופר לא מצליחה להכניס את הכדור. תראי את מסיפה, תראי את מסיפה מוציאה את הרוחב ליאטונדה. Thank you.
סנדל. רוחס. רביטו לוקח את הכדור בחזרה, רוחס עדיין על הדשא. זה יכול להיות מעניין עכשיו עבור כישרונות חדרה. תהיה קרן? כן, הכדור הזה יוצא מתחומי המגרש. הרב השחף. עם הכדור לעברה של ביטון עכשיו, ג'יילין קרים יורדת מצוין לעשות הגנה. ניסיון עכשיו של רמת השרון, זה יכול להיות הראשון, הכדור הזה נכנס! יטונדה אדו בויאג'ו עם ה-1-0 לרמת השרון! לא! זה גול של מדיסון, זה גול של מדיסון!
זה גול של אביגייל מדיסון. הייתה צריכה לקחת את הכדור הזה, בסופו של דבר מאפשרת ליאטונדה לכבוש את 1-0 לרמת השרון, כאשר אנחנו בדקה 35. אז 1-0 לרמת השרון, כשאנחנו מתקרבים לסיומה של המחצית הראשונה. התגובה עכשיו של חדרה, אם עוד היה ביטון, כדור טוב לתוך הרחבה, זה צריך להיות 1-1, אבל קיניקה עם יציאה פנטסטית. השחקנית התקפה מספר 11, ליה הריסון, היא ססה להכניס את הרגל. הכניסה המאוחרת של הובר ברייס, על אמילי רוחס. נכנס אל הפנקס של רון רובין, השופט. ביטון עם כדור ארוך. הנה ניסיון! וואה! כמעט השער השני, הפעם הבעיטה הזאת של מסיפה. רוחס. ניסיון של רמת השרון. הנה
הנה עיבוד הכדור, חטיפה של עודי הביטון עכשיו. זה יכול להיות מעניין, אבל אין מספיק שחקניות בוורוד. בחלק הקדמי, הנה ההצטרפות, מסירה. יש שם כדור חופשי, לזכותה של רמת השרון, שתי שחקניות על הדשא. הייתה שם פגיעת ראש. הנה ניסיון עכשיו להכניס את הכדור לתוך הרחבה. כדור החוץ של רמת השרון. עודי הביטון עם כדור החוץ. אפשר לראות את הרבה שחף כמה פעמים היא עושה באמת עבודה, רצה לאגפים, באמת מחזיקה את הכדור, שומרת אותו. פעם לאמצע. כמה זה חשוב בתנועה של השחקנית, שבאמת מושכת שחקניות אחרות, כדי ששחקנית אחרת תוכל להיכנס פנימה. מה שחסר לי כישרונות חדרה זה מחץ. מחץ, מה שחסר לי במיוחד בהתקפה. הכל טוב יפה, אבל בסופו של דבר חסר לי את השחקניות האלה שבאמת יכולות פה לשנות את התוצאה. הודיה היא באמת, כמו שאמרנו, היחידה ביטון שבאמת רצה ומקבלת את הכדורים, אבל חסרה לי קרים, וגם עוד שחקניות שבאמת ייכנסו. מה שאתה רואה אצל רמת השרון, הן יותר עוצמתיות במיוחד בהתקפה. תכף נוכל לראות את תוספת הזמן למחצית הראשונה. אנחנו נהיה שתי דקות של תוספת זמן. אפשר לראות את צמד חמד, מסיפה ויתונדה, כל הזמן מחפשות אחת השנייה.
יופי של עבודה של נועה ביטון, באמת אולי לא הזכרנו, אבל משחקת כמגינה ימינית של רמת השרון, מספר 9. שחקנית טובה, באמת, עם בעיטה מצוינת, ראינו גם כמה שערים שלה, שערים יפים. בינתיים ישרה בימות פעולה טובה, לרוחס. רמת השרון מחפשת את השני עוד לפני הרידה למחצית, הרבה שחף מוצאת את רוחס. רוחס נופלת, יש עבירה, יהיה כדור חופשי עבור רמת השרון. זה בטח או נועה ביטון תיקח את הביטה או רוחס, כי הם בדרך כלל לוקחות את הביטות האלו. שניהם ביטה חזקה. כן, אנחנו רואים שנועה ביטון מן הסתם בא לקחת את הביטה. עד לא מזמן ראינו שער שלה, אתה, אם אתה נצוחר, שער יפה. כן. בוא נגיד, אבל זה היה קצת יותר קרוב. כן. אבל על ידי הצעירה הזאת יש לה ביטה חזקה, רק צריכה כדור חופשי, 23-24 מטרים מהשער של אביגיל מדיסון. בוא נראה את ביטון מרחוק, ביטה לא רעה בכלל, הורידה שמה. ג'יילן קרים, הצעי שלך. תראי מה זה. לא נעים, וואו. יש לה בעיטה חזקה, וקיבלה את זה בראש, פרצוף, אני יודעת. ביטחון עוד ניסיון, הפעם זה לידיים של מדיסון. השריקת הסיום, שהמחצית הראשונה במושבה, רמת השרון אחת, מכבי כישרונות חדרה אפס בתום, 45 דקות ראשונות. שבתם אלינו ליציאון המושבה, רגע לפני פתיחתה של המחצית השנייה, בין רמת השרון למכבי כישרונות חדרה, 1-0 לרמת השרון, זו התוצאה בתום המחצית הראשונה. שער של יטונדה אדו בויאג'ו. עושה כאן בינתיים את ההבדל בין שתי הקבוצות. קבוצה אחת שכבר הבטיחה את מקומה מוקדם יותר היום, אסה תל אביב, ממתינה או לרמת השרון או לחדרה. נכון לעכשיו זה רמת השרון, אבל יש עוד מספיק זמן לשחק כאן כדורגל מחצית שלמה. כפי שראינו במשחק הראשון, אם צריך גם יש הערכה, ואם צריך גם יש פנדלים. נכון. ואנחנו פה ערוכים ומזומנים. יש עוד הרבה זמן. אנחנו ערוכים ומזומנים. אתה עם הפה שאמרת בהתחלה כבר להערכה, אני כבר רואה את הערכה ואת הפנדלים. אנחנו, מה זה, עד, אפילו עד אחת בלילה אנחנו נהיה פה. אם צריך, אין מה לעשות. חבל שזה לא נפל לך על איזה משחק של פריס סן ז'רמן. והייתי רוצה לראות איך אתה באמת אומר, עד אחת בלילה. אז אין שינוי מצד שני המאמנים, בוא נראה את הניסיון הזה, הכדור הזה רחוק מהשער, זמן טוב לעבור אליי, החליז, לשמוע מה קורה אצל שתי הקבוצות. כן, אז ברמת השרון רוצות להיות אחראיות יותר, אומרים לנו צוות האימון שהן צריכות לבצע את ההערות שהן קיבלו גם לפני המשחק וגם עכשיו בחדר ההלבשה, ולהמשיך ללחוץ כל הזמן. בחדרה רוצים לשחק חזק יותר, להניע את הכדור יותר, להמשיך לדחוף ולא לוותר, וכמו שאמרת, אין חילופים כרגע בשתי הקבוצות. רמת השרון טוענת לנגיעת יד של חדרה, שופט קרוב לאירוע, נותן למשחק הזה להמשיך.
כדור החוץ של רמת השרון מגיע לסנדל. אתה יודע, הבעיה אצל קרשונות חדרה, כשאתה רואה אותם באמת בהתקפה, יש להם שחקנית אחת, היחידה זה עוד היה ביטון. וכשאתה רואה מהצד השני את רמת השרון, יש לה כמה שחקניות שבאמת תוקפות ובאות לקבל את הכדור הזה בהתקפה, וזו הבעיה כרגע בקרשונות חדרה, וזה משהו שחייבים, חייבות השחקניות יותר באמת להצטרף להודעי הביטון, במיוחד קרים, שחייבת באמת להיכנס ולשחק לצידה, כי אחרת, אם זה ימשיך כך, אני יהיה מאוד קשה לראות את חדרה מפקיעות. סילבי, יש פה טוף ביציע, אבל זה הטוף השקט בעולם. שומעים אותו ממש בעדינות, את יודעת. כי הטוף לא רוצה להפריע לה. הוא עדין, הוא עדין. הוא לא רוצה להפריע פה לשכנים כנראה. אנחנו חייבים לזהות את המתופף. הנה, המתופף למטה, המתופף למטה. רואו אותו. הנה המתופף, הנה, תראי, זה טוף חמוד, הוא ככה בסבבה יושב. הוא לבד, כולם עם הטלפון, מסתכלים, נראה לי מסתכלים למשחק אחר. הוא מכתיב את הקצב, הכל בסבבה. כן, אבל שיעיר אותם, שיערים את השחקניות, נו. יודעת מי צריך להרים את המשחק? השחקניות עצמן. לא, לא, ברור, ברור. שבע דקות בתוך המחצית השנייה, אין שינוי בתוצאה, עדיין 1-0 לרמת השרון מול חדרה, משחק על מי מנוחות. אתה יודע, כשאני רואה, כשבאמת את הקבוצה של דד, שבאות באמת, הם אתה רואה את רמת השרון עם יתרון, איפה תעלות, אני לא יודעת מה, הן צריכות להשתגע פה על המגרש.
כן. בשביל להגיע בכלל למצב, בכלל להשוות קודם כל, ואחרי זה אולי לנצח את המשחק. אני לא רואה את זה אצל כישרונות חדרה. זה חצי גמר, זה משחק שבו... זה מה שאני אומרת. עוד קצת יותר מחצי שעה אתה הולך הביתה. איפה הטירוף? איפה... מה זה? לבוא ולאכול את הדשא. ואחר כך להגיד איך לא עשינו את זה. את יודעת מה? אפילו להרים שחקנית באוויר, איזה תיקול משהו, תראי לי משהו שאכפת להם. אני אומר, דעת, משהו כדי... השיגעון. משהו כדי להראות לי שהמשחק הזה נוגע להן, משהו, הכל אותו דבר. הכל בסדר, נגיע לדקה 70, לדקה 80, אם נשווה בסדר. אני אומרת, גם יש פה בעיה של שחקנות צעירות, שזה פעם אולי להגיע למעמד כזה, יכול להיות שזה קשה להן, זה מלחיץ אותם. ואתה רואה שחקניות שמכירות כבר ותיקות, זה יותר קל. יכול להיות שצריך דרך, עם כל הקטע של הצעירות, שגם כתוצאה גם הפציעות של שחקניות דומיננטיות אצל כישרונות חדרה, הן לא באות לידי ביטוי במשחקים שאתה יודע, מצלמים או משחק חשוב. אני אגיד לך גם עוד דבר בולט, אז בלי קשר למה שאנחנו רואים כאן הערב, הרבה מאוד משחקים, אני מקבל את התחושה שהקבוצות לוקחות את המשחקים באיזי כזה, את מבינה, כאילו, אין את הטירוף הזה, אין את ה... אני לא בטוח שזה בגלל שאין את הטירוף, זה יכול להיות שפשוט בנות מגיעות למשחק. זה הלחץ שלהם, יש הרבה שחקנים, גם אצל הגברים, שאני לא מדברת על הרמות הגבוהות, אני מדברת ברמות שמגיעים המשחקים שתכלס, אתה צריך לראות את השחקן הטוב, המנהיג, הכוכב, ופתאום פיק ברכיים, אתה לא רואה אותו במשחקים החשובים. אז כנראה יוצא מצב שפה בחדרה, יש פה אולי שחקנות שזה גדול עליהן. בעתי אנחנו נראה חילוף כפוי בשורות חדרה, אנחנו רואים את שקט הורוביץ, אותו תיכנס. כן, אסיה דרקסן, אני לא מבינה מה הייתה הפציעה, או שהיה לפני פציעה, אנחנו נברר בהמשך, אבל... אז כרגע חדרה עם 9 שחקניות שדה. ובואו לא נשכח שגם חדרה הגיעו עם שחקניות צעירות, ושתי שחקנות סנדרה וזוהר גד שלא שיחקו. וואה, רוחס נופלת, יש אווירה, יהיה כדור חופשי, מסוכן מאוד. פעם נוספת נועה ביטון. או רוחס, יכול להיות שרוחס תיקח הפעם, אבל אני רואה שהרבה שחב בכלל רוצה לקחת את הכדור. אני הייתי נותן לנועה ביטון. אתה יודע מה? אני מרגישה ששחקנית מרגישה שהיא רוצה לקחת את זה והיא מרגישה את זה, זה בסדר. והנה הרבה שחב באה וביקשה, נתנו לה את זה ולא עשו מזה סיפור. אז הנה, שקט הורוביץ תיכנס במקומה של אסיה דרקסן. אסיה בכלל מגינה, שקד יותר קישור. בוא נראה את הכדור חופשי עבור רמת השרון, מצב מסוכן מאוד, 5 שחקנות בברות בחומה, הנה הרבה שחף! וואו, ביתה מצוינת, חוסר מזל באמת, אבל ביתה נכונה, מדויקת, מחושבת, באמת, לא נתנה פה פיצוץ, אבל אתה יודע, חוסר מזל שזה באמת נגע במשקוף, אבל יופי של ביתה, אתה יודע מה? היא באה למטה גול גדול. יפה מאוד של הרבה שחף, כמעט ה-2-0 לרמת השרון. ואמרתי, הרגישה את זה ברגע ש... בדיוק, כשאתה אומר, כשאתה רואה שחקנית, מרגישה, וזה תן לה, אסור לעצור אותה, שלא יוריד לה גם את הביטחון. אנחנו חוזרים אלייך, ליז. כן, אז אסיה דרקסן קיבלה מכה בראש, היא מרגישה מעט מסוחררת, וזו הסיבה שבעצם הוחלפה. כרגע היא מקבלת כאן איזשהו טיפול, רוצים רק לוודא שזה לא משהו חמור יותר מאשר מכה. תודה. אנחנו כמובן גם לאסיה. אנחנו זוכרים את המקרה הזה שהיה. אתה זוכר שהיא קיבלה את המכה אסיה עם מיטל שרעבי, שחשבתי שזה, אמרתי שזה לא בטוח שזה פגיעת ראש, אבל הנה. קודם כל, החלמה מהירה. יופי של לחץ של רוני לוי. רוני לוי ידועה בלחץ שלה, ואתה רואה אותה כמעט כל משחק, תמיד לוחצת. וזה הלחץ המצוין עכשיו של רמת השרון. חמישים ושבע דקות של כדורגל, כאן במושבה 1-0, לזכותה של רמת השרון. שרעבי. הנה ביטון מקבל את הכדור. כדור טוב לתוך הרחבה. וואו, אז היה כדור טוב, אבל אני ראיתי גם את הרבה, היא חיפשה את מהאוויר לתת את הגול, אבל... קצת, בוא נאמר, לא מדויק לרגל, אבל
כדור לא רע, לא רע. ואתה יודע מה, ילדה צעירה אותי, נועה ביטון, באמת עושה מדרגה מאוד מאוד חשובה. מפעם לפעם אני רואה אותה באמת משתדרגת, שחקנית מאוד צעירה ומאוד כישרונית. יודעת, הזכרנו את הפגיעות ראש וכל העניין הזה, זה משהו שעכשיו תופס תאוצה באופן מאוד מאוד מובהק בכדורגל העולמי. ולדוגמה בפרמייר ליג, היה במשחק האחרון ארסנל נגד סאות'המפטון, כבר בדקות הראשונות של המשחק, יאן בדנארק, הבלם הפולני של סאות'המפטון, נפגע בראשו, ואת רואה, הוא קיבל את הטיפול הרפואי מחוץ לתחומי המגרש, והוא מבחינתו, תוך שנייה חוזר לקר הדשא. כן, זו הבעיה, זו הבעיה, שהם לא מרגישים את זה, ואחר כך זה... עכשיו, בא הרופא, אני לא יודע אם זה הרופא של סאות'המפטון או של ארסנל, הוא אומר, תקשיב, אתה לא נכנס. זו הדקה שמינית שהוא מבחינתו קשיר ב-100%. ואת רואה, הוא היה עצבני שהוא חוזר לספסל, כי גם מה לעשות, החליפו אותו, אבל לא לוקחים... לא לוקחים סיכון, זה מסוכן, ברור. פגיעת ראש, אתה מסיים את המשחק. נכון, נכון. וככה צריך להיות. כל הכבוד, אתה יודע מה, לדוקטור שעמד על שלו ולא נתן לו באמת להיכנס, כי אחרת, לך תדע אם זה יכול להיות נזק שם. יופי של השתחררות, תראה איזה יופי, רק חסר, אתה יודע, אתה רואה את כל הדברים האלה, את המהלכים, באמת, בסופו של דבר, המסירה האחרונה, זה מה שחסר, זה מה שחסר. אסיה, אנחנו רואים אותה חוזרת לספסל. עוד הזדמנות לרמת השרון עם הרבה שחף. יש לה מספיק מרחק, מספיק שטח. עדיין שחף עם הכדור. הולכת שמונה לאמילי רוחס. בואו נראה את הקוסטה הריקנית של רמת השרון עכשיו. מרימה את הראש. רוחס עם הכדור לתוך הרחבה. אין מספיק שחקניות בלבן. שרבי. אין ספק שרמת השרון טובה יותר, בהחלט ראויה כאן לשער השני. פדרה, אולי עכשיו, זו ההזדמנות שלה. 3-3, האם יש נבדל? כן, יש נבדל של עודי הביטון. חדרה, אם היא באמת רוצה להיכנס ולהישאר במשחק, היא חייבת להפקיע שער כמה שיותר מהר. חסר אצלנו משהו במשחק. נקודה אחת וזהו. אנחנו רואים שם את סנדרה נבואטמה, שחקנית של חדרה. אוטוטו תיכנס לעניינים. כן, והיא השחקנית שלא נכנסה אם הייתה עם בעיה בירך האחורי, האמסטרינג, מסוכן מאוד, אני אגיד לך... זה קשה לקחת פה החלטה, זה החלטה פה גם של שחקן, כי זו פציעה, אנחנו מכירים את הפציעות האלה, הן פציעות משקרות, את יכולה לתת ספרינט אחד אם את לא מחוממת מספיק, את קורעת את השריר האחורי, אבל אתה יודע, מאמן צריך, זה כבר גם החלטה גם של השחקנית והפיזיותרפיסט. ריילי ווסט. כדור הזה לידיים של קימיקה. משחק נקי מטעויות. כן, אבל למה הדחיפות האלה? זה לא הבנתי, למה הדחיפות האלה אמורות להיות... קצת, בסדר. כן, אבל... כל עוד זה בגבול הטעם, הטוב זה בסדר. הכל טוב, אתה יודע, שחקן אחר, שחקנית אחרת, מקבל את הדחיפות האלה, יכולה גם לקבל את הג'ננה שלה. על מה? רוחס, משחק לא רע בכלל שלה היום. הנוספת היא על הדשא, הפעם אין עבירה. ביטון עם עוד כדור לרחבה. וואו, שחף ניסתה מהאוויר, זה לא נגמר. עוד הזדמנות עכשיו לרמת השרון. אם יטונדה עוברת טוב, יטונדה מעבירה את הרוחס. למה? למה אחורה? למה הייתה שם שחקנית שם? הרבה שחף גם הייתה, למה לא תת רוחב? למה אחורה?
יודעת מה, אפילו אם כבר עברת, ציימי. בדיוק, הייתה כאילו במצב שיכול ללכת גם לבד. היית 3-4 מטרים מהשאר. ותראה, והכל בקלות גם, איפה באמת ההגנה של חדרה? מסיפה נופלת, היא השברה. הנה, המסירה מצוימת של נועה ביטון, היא ניסתה באמת לתת פה מספרת. והנה, תראה, עברה אותה כמו, תלכי, חבל שאנחנו לא רואים את זה שוב, הנה, נראה את זה עוד פעם. אנחנו ראינו את זה, עברה, למה לא לתת, תסתכל, אין לך כאן שתי שחקניות, למה לא לתת חזק רוחב? למה אחורה? זה הגדולה של שחקנים, שחקנים, שחקניות, זה הקבלת ההחלטות. זה יותר חשוב מכל דבר. אנחנו רואים שם את מסיפה עדיין על הדשא, נענקת מכאבים. כן, אני גם רואה באמת שזה... אפשר לראות אותה שזה ספגה שם חתיכת מכה. לא ראינו את המכה, אז היינו כל כך עסוקים בביצוע של יטונדה. בוא נראה כאן, האם אנחנו מצליחים לראות... מה היה פה? אולי כאן, אולי כאן נצליח לראות משהו... ריילי ווסט נראה לי נתנה שם מכה ליד האכילס, אם אני לא טועה טיפה יותר גבוה. אנחנו רואים את מסיפה עדיין על הדשא, בוא נגיד היא לא עושה הצגות, באמת היא קיבלה מכה רצינית. הצוות של מדה עושה את דרכו לעבר השחקנית שמגיעה לנו מזימבבואה. קנית שכבשה 8 שערים, אבל נעצרה, נעצרה מאז ה... במקום מי זה אנדרה? באמת בליגה ראינו באמת שחקנית איכותית, אבל את העבודה היא עושה, אבל עדיין קצת נעצרה עם הקטע של הכיבוש שערים, אבל שחקנית מאוד מאוד חשובה בשורות רמת השערים. ואם היא לא תוכל להמשיך למשחק הזה, זו עבודה רצינית מאוד. כן, אין ספק שבאמת היא מאוד איכותית במשחק האגפים שלה לצד, וגם האינטראקציה בינה לבין יטונדה זה משחק מצוין, הן רואות את אחת השנייה כמעט בכל משחק, באמת, על עיוור, כמו שאומרים. וברגע שאנחנו נראה שהיא יוצאת, כן. אבל בוא נאמר שלא חסר שחקניות בהתקפה לרמת השרון. חילוף בשורות חדרה, כאשר מסיפה עדיין מקבל את הטיפול הרפואי. אני מקווה שהיא תוכל לחזור לעניינים. מי שתפנה את מקומה בחדרה תהיה מספר 22, אורי טל. מי שתיכנס תהיה סנדרה נבואטמה, מספר 30. כן, החילוף הזה היה אמור להיות כי זה המיקום של סנדרה, שהייתה צריכה לעלות בכלל בהרכב הפותח, אבל עקב הפציעה שלה, אורי טל הצעירה. ואתה יודע, השאלה היא באמת, קודם כל, עד כמה היא קשירה? כי אתה יכול כאן לאבד גם שחקנית חשובה מאוד, אבל אם זה משהו שאפשר לעמוד בזה, היא יכולה לשחק, אז זה רק יתרום המון לכישרונות חדרה. הנה אפשר לראות את מסיפה מתקשה מאוד לדרוך על רגלה. בוא נראה שהיא תוכל לחזור כאן לעניינים. בוא נקווה שבאמת לא מדובר בפציעה רצינית, אבל בינתיים, מה אומר השופט? כדור עונשין מ-11 מטרים, לזכותה של חדרה. וואה! לדעתי עוד היה ביטון, היא זו שקיבלה את המכה, כן. תכף נוכל לראות ג'יילין קרים. כן, הקפיצה מעל השחקנית. והנה כאן, וכן. הייתה דחיפה, שאלה היא מה, צריך לראות את זה עוד פעם, איך הייתה בדיוק הדחיפה עם הידיים, קשה מאוד לראות את זה מהזווית הזאת. הרמה מצוינת של ווסט, ואנחנו רואים את קרים. שימי לב, שימי לב כאן, בהחלט. זה מיטל שערבי, אם אני לא טועה, נתנה פה את
השופט גם יותר קרוב. השופט היה קרוב מאוד, וגם מטל שרב יכולה לבוא בטענות רק לעצמה, הייתה יכולה להימנע מהעבירה הזאת על הודיה ביטון. את ג'יילין קרים זה לא מעניין. ולמה לא לתת את זה דווקא ליתונדה אולי לבוא את הפנדל? לא יודעת, לא רוצה פה להגיד משהו, אבל אתה יודע, השחקן צריך גם עוד פעם, הוא צריך להרגיש איך הוא באמת במשחק עצמו, ואם... ג'יילין קרים עם שבעה שערים העונה, שם את הכדור ברשת, אנחנו עם אחת אחת. בדקה 68, חדרה חוזרת למשחק. מזכיר לך משהו, לא מיכאל? אמרתי לך סילבי, אמרתי. אמרת. תשמעי, אבל יש הרגשה שהיא הולך להיות פה שער, לא יהיה הערכה. אבל רמת השרון יכולה לבוא בטענות רק לעצמה. רק לעצמה, אין ספק, אין ספק. היא הייתה בהרבה יותר טובה, הגיעה למצבים. נכון, עכשיו, גם עכשיו שמסיפה, אני לא יודעת אם היא תיכנס או שתוכלה, לא, לא, מסיפה בחוץ. אני רואה שגם שובל טוויל כבר מתחממת. מסיפה בקושי דורכת על הרגל, היא כמובן תיאלץ לוותר על מקומה. הנה, שובל טוויל בטח תיכנס, מן הסתם, אנחנו רואים אותה שם, בטח תיכנס פה לקישור האחורי, קישור דיפנסיבי, ויש להם את השחקניות שלהם, יש להם את הערבה, יש להם את רוני לוי, יש להם את יתונדה. לדעתי, מפה זה ישר, לבית החולים לצילום, לראות מה באמת... אבל מה, איפה זה בדיוק קרה? זה איפה בדיוק המכה? לא, זה לדעתי באזור הקרסול, כמו שאת אומרת. אבל אם, לא יודעת אם צריך בשביל זה צילום או משהו, כי... רגע, בוא נראה את הכדור הקרן, הרב השחף עם הנגיחה. זימוק יפה מאוד שמה, של אביגייל מדיסון. כן, זה נראה כמו קרסול, אבל... אז נכון לעכשיו רמת השרון עדיין, בעשר שחקניות. אנחנו עם ליס חסון, לראות מה מצבה של מסיפה. כן, סילביאס, כמו שחשבת, זה בעצם קרסול, היא סובבה מעט את הקרסול, נתקעה בדשא, מאוד כואב לה, אבל אומרים, זה לא ברמה של ללכת לצילום, זה בסדר, היא קצת כאובה, היא תנוח, אבל יהיה בסדר. יפה, אז אנחנו שמחים לשמוע שבאמת הפגיעה היא לא כל כך חמורה כפי שזה נראה בהתחלה, ושובל טוויל נכנסת במקומה של מסיפה. כן, וכמו שאמרתי, שובל יותר קשרית אחורית, ויש להם את השחקניות, את הרבה, יתונדה, יותר למעלה, עם רוני לוי. סנדל. עם הכדור עכשיו לעברה של ביטון. עשרים דקות אחרונות במשחק. נכון לעכשיו. אין לנו הכרעה. הכדור הזה בחוץ. איזה טעות. כמעט ה-2-1 לחדרה, כמעט המהפך. איזו טעות שם. חוסר תקשורת בין קימיקה זה היה כל כך קרוב לבין פליסטר. כדור הקרן לחדרה. האם נראה כאן מהפך? מהפך ורוד. הנה ניסן בתוך הרחבה. יש עבירה של אודיה ביטון.
הנה ניסיון עכשיו מרחוק. את הזאת של רוחס. יופי של עבודה של קרים, סוף סוף היא תוררה לחיים אחרי השער שלה באמת מהפנדל. אתה רואה אותה יותר עכשיו מתחילה לזוז. כדור זה בידיים של קימיקה. נכנסים לרבע שעה האחרונה במשחק. התחלת להפחיד אותי עם הניבויים שלך? אתה מנתן כל מה שאתה אומר. אבל אמרתי שהמשחק הזה ייכנס לרחב, לא, אז אמרת גם שתי המשחקים, אז... נכון. שייכנסו... אבל אמרתי הראשון לפנדלים, השני לא. אה, אוקיי. ביטון. באמת, אפשר להגיד באמת על ריילי ווסט, שעושה עבודה מצוינת שם, באגף השמאלי. שבעים וארבע דקות של כדורגל, אחת אחת, בין רמת השרון לכישרונות חדרה. שרבי, עוברת טוב. עם הכדור עכשיו לערב השחף. עושה להכניס את הכדור לתוך הרחבה. סנדל מגיע ראשון לכדור. עוד ניסיון של רוחס, גם הפעם היא נופלת. יש עבירה, יהיה כדור חופשי נוסף לזכותה של רמת השרון. הנה, עכשיו אנחנו רואים, כל אחד לוקחת בתורה. עכשיו רוחס נראה לי זאת שלוקחת את הביתה. ראינו בהתחלה את נועה ביטון, אחר כך ראינו את הרבה, עכשיו... רוחס רוצה... כן, אבל זה עדיין רחוק. הביתה של הרבה שחר ממש הייתה בסמוך לא, לרחבת 16 ואתה מטרים. ואתה נכון. פה זה 25 מטרים מהשאר. אני לא מבינה, לפעמים מאמן. הוא לא אומר מי בועטת את הביתות האלו. למה צריך בכלל לדבר עם שחקניות? יש מי שבועט פנדלים, יש מי שבועט... ביתות עבירה, ככה אני חושב... החליפו וזה נועה ביטון. הנה, שוב פעם נועה ביטון. אין לי מושג מה זה, אבל צריך שאחת תהיה כל הזמן, ובאמת... יש לה ביתות טובות, לנועה ביטון. הולכת על הביתה עכשיו. וואה, וואה. יפה יפה. אבל השוערת לקחה פה כדור. נגמר לתוך החווה, כדור טוב, שתיים אחת! מי אם לא? ומי אם לא? שתיים אחת לרמת השרון! מי אם לא, הרבה שחף, שתמיד בא בזמן הנכון, במקום הנכון, ועושה את ההבדלים, פשוט שחקנית נהדרת, גדולה מהחיים. תראי איזה קרוס, תראי איזה קרס. ותראה איזה מסירה מצוינת. ותראה את הנגיחה, בעוצמתית, מעולה, הגיעה למצח כמו שצריך, נקחה שם לפינה, השוערת אין לה סיכוי. יפה מאוד, יפה מאוד, יופי של הגבעה, הגבעה עם עוצמה. והרבה היא השחקנית הנכונה ברגע הנכון, שעושה את, איך אומרים, את העבודה כמו שצריך, פשוט שתיים אחת, שתיים אחת לרמת השרון, 13 דקות לסיום המשחק, רמת השרון מחזירה לעצמה את היתרון, אפשר לראות את ישראל אברג'יל, קצת משחרר לחץ. ספק, אחרי שער כזה. בואו נראה את יתונדה עכשיו. רמת השרון רוצה לגמור את הסיפור עם שער שלישי. שני דוד, התחנה האחרונה, באמת, עם גלישה מצוינת. ואנחנו רואים את רמת השרון ורוחס. יש לה קרוסים חבל כן, על תמיד, הזמן. כן, תמיד, ראינו, נכון, נכון, יש, אבל יש משחקים שהיא גם נעלמת. אבל אני יכול להגיד לך על היום, היא משחקת מצוין, ובאמת זאת השחקנית שצריכה לשחק
לא רק באמצע, גם ללכת כאילו לגפים, כמו שאנחנו, היום באמת היא מאוד מאוד פעילה, ולגבי רמת השרון בכלל, זה לא רמת השרון שאנחנו רואים בליגה. פתאום שונות לגמרי, רואות גביה זה אחרת לגמרי. תראי מה זה, שתי הקבוצות שנאבקות על בדיוק, חייהם, זה, בסופו של דבר החיימו בגבר הגביה. נכון. ובגלל זה כל היופי זה הגביה, שיש לו חוקים אחרים לגמרי. איזה יופי של פלש, פשוט כיף כיף. רואים שהיא שחקנית, אין ספק. אבל רואים שיש לה גם פחד של הפציעה. הנה ניסיון עכשיו של חדרה, הודיה ביטון. הכדור הזה מעל השאר, כדור קרן, לזכותה של חדרה. חילוף נוסף בשורות רמת השרון, מספר 12 בלבן. רוני לוי מפנה את מקומה למספר 2, שובל קדושים. כן, שובל קדושים לא מקבלת הרבה דקות משחק, אבל ורוני לוי קצת במשחק פושר, הייתי אומרת. פחות ראיתי אותה באמת מנצלת מצבים וגם תנועה, משחק פחות טוב שלה. כדור הקרן לחדרה, שקד הורוביץ, עם ההגבה. ניסיון עכשיו בתוך הרחבה, הכדור הזה יוצא החוצה. לראות גם חילוף מהצד של כישרונות חדרה, זוהר גת עומדת להיכנס, שחקנית שהייתה פצועה, עומדת פה להחליף את כנראה את אחת השחקניות את ליה אריסון, אמן לא טועה. עוד ניסיון לחדרה, אנחנו מסתכלים על השעון, רואים 8 דקות אחרונות, הכדור בידיים הבטוחות של קימיקה. הרבה שחף עם חילוץ הכדור. חיפשה את הדאבל פאס עם יתונדה. יתונדה. מוצאת את שחף בחזרה. רוחס, סנדג. ניסיון של שרבי עכשיו, מצליחה לשמור על הכדור, לשחף. חילוף נוסף בשורות חדרה. סופר, אני חשבתי דווקא שליה תצא, אבל סמר סופר, זוהר גת נכנסת במקום סמר סופר, באמצע.
איזה יופי של דאבל פס. שרבי, ליה טונדה. אני כל כך אוהב את המשחק של שרבי, שדווקא כמגנה, כל פעם, כשמאלית, נכנסת גם פנימה, נכנסת להיות עוד כחלוצה, מצטרפת, פשוט, אתה לא רואה הרבה שחקניות באמת שעושות את זה בתור מגנות. הנה יטונדה. היא יכלה לעצור גם, היה לה את הזמן הזה גם לעצור וליבות, ולא למהר לנגוח. תראה כמה איבודי כדור, באמת. של כישרונות חדרה. תשמעי, זו ההזדמנות של רמת השרון לסגור את המשחק. בדיוק, דעת, בדיוק. שרבי. ניסיון של שרבי. אבל זה המשחק רוחס. הנכון, שצריכות להניע כדור מרגל לרגל בסבלנות, הן גם ככה מובילות, לא להיסחף ולהיות בזיזות. אני דווקא ציפיתי מחדרה להיות יותר אגרסיביות. אכזבה, חדרה, אכזבה לאורך 90 הדקות, אכזבה גדולה. השוויתם? לכו עד הסוף, לכו עד הסוף, אתם במומנטום הזה, לכו עד הסוף. הנה שחף מהאוויר. בעיטה טובה, יצא לה גם פעם בעיטה כזו. גם מספרת, שחקנית שברגעים הנכונים יודעת באמת להבקיע שערים. רוחס במשחק מצוין, באמת, זה באמת אחד המשחקים שאני נהנית סוף סוף לראות אותה. איזה יופי של נועה ביטון, אתה ראית את הסיבוב שהיא עשתה? תענו. יש נבדל, יש נבדל. גול, היה? אבל אם אפשר לראות את הסיבוב הזה ונקבל את הסיבוב של נועה, כי זה מגיע לה, מגיע לה. באמת היה סיבוב יפה. הנה, אפשר לראות את זה. תראה איזה סיבוב. הופה. עשתה את זה כמו שחקנית, חלוצה אמיתית. צעק, השארית. קימיקה, מרחיקה את הכדור עד יטונדה, שומרת יפה מאוד על הכדור יטונדה. את השרון צריכה להיזהר. שרבי, הרבה שחף עוצרת יפה. זו ההזדמנות לרמת השרון. רוחס רוצה את הכדור ברחוק. ביטון, עוד פעולה טובה שלה, לעברה של קדושים. כדור להרחבה לא טוב. אתה יודע, הכניסה של סנדרה, אתה תהיית את המשחק, היא משחקת ב-50%. היא לא נותנת לך פה, היא לא יכולה גם, כשיש לה באמת את הפחד הזה, הפסיכולוגי, שתיתן איזה ספרינט או איזה טיבת ביתה, כי זה... אז אולי פה זו טעות של נכון, הצוות המקצועי. לדעתי, אני לא יודעת, אני לא מרגישה שהיא עשתה פה איזה שינוי, משחקת הכל לאט, וגם אתה לא רואה את המשחק האגרסיבי של השחקנית, כי ראיתי אותה בכמה משחקים, היא שחקנית מצוינת, ופה אתה רואה שהיא קצת מפוחדת מהפציעה. אם השחקנית לא ב-100%, אי אפשר לבוא בטענות אליה. נכון.
בסדר, לא, בוא תדע, אז קודם כל גם היא צריכה לקבל את ההחלטה, זה לא רק המאמן. תגיד, שמה, אני לא במאה אחוז. אני, אם אני לא במאה אחוז, אני לא יעלה, לא אעשה מעצמי צחוק. לא יודעת. גם אתה רואה את זוהר גת, אתה לא רואה, הכניסה שלהם לא עשתה שום שינוי. נראה, טונדה עכשיו יכולה לגמור את הסיפור. והייתה צריכה לסיים פה את הסיפור. הנה, תראה טעויות, טעויות שלא צריכות להיות בכלל לא במרכז קישור. חדרה אאוט לגמרי במשחק הזה. ג'יילין קרים, אנחנו מתקרבים לדקה 90. יש לו מהירות לשחקנית הזאת, ג'יילין קרים מעבירה את הרוחב. סך הכל כדור טוב, אבל הזווית שהייתה, שהיא באה עם הפנים, לא הייתה נכונה, לא מדויקת. חילופי נוסף, כאשר ערבה שחף, כובשת שער הניצחון, לפנית מקומה לטובת מספר 8, רקפת זיידן. סך הכל הערבה במשחק טוב, ושער גדול שלה. תכף נוכל לראות את תוספת הזמן. שש דקות. יש מספיק זמן לחדרה בשביל לפחות להגיע לאיזושהי התקפה, התקפה שתיים. זיידן, עם הנגיעה. בוא נראה את ההזדמנות של חדרה, לא מצליחה לצאת קדימה, אבל החלקה לא מספיק טובה שמה של פליסטר. יופי של גלישה של נו מכתל, שבאמת עצה פה כדור עומק מצוין לכיוון ביטון. ג'יילין קרין, בתוך הרחבה, לא תגיע לכדור הזה. גם המסירה לקרין, באמת, אף שחקנית בלא באה ומצטרפת, וגם אכן היא קיבלה את הכדור, הצליחה, למי תוציא את החוץ? שחקנית אחת שמאוד קשה לתת לה את המסירה, אין עוד שחקניות שם. שרבי. כדור יישאר כדור של רמת השרון.
עוד הזדמנות לרמת השרון. אנחנו בתוך עמוק עמוק, בתוך תוספת הזמן. נועה ביטון, תנסה לשמור על הכדור. יטונדה, ויטל שרבי לא מצליחה להרחיק את הכדור, אבל יטונדה נראה מאוד חזקה, לוקחת את הכדור. יש עבירה כמובן, גם כרטיס צהוב. כדור חופשי לאמילי רוחס. זאת היא התקפה האחרונה של חדרה. בוא נראה אם היא תצליח להגיע למצב מסוכן. הנה הודיה ביטון, מנסה למצוא את ג'יילין קרים. אנשי רמת השרון. שוב, יטונדה, כמעט כל התקפה עוצרת אותם שם. עושה עבודה מצוינת. זהו, והנה מגיע שריקת הסיום. רמת השרון מנצחת 2-1 את מכבי כישרונות חדרה ומבטיחה את מקומה בגמר גביע המדינה יונת 22-23, שם תפגוש אסא תל אביב. כן, משחק של שתי קבוצות שכאילו כבר הרימו, הניפו גביע.